שלום, קצת רקע לפרשת השבוע. התורה, ספר היסוד של העם היהודי, מחולקת ל5 ספרים. בכל שבת, יהודים מכל רחבי העולם קוראים בבית הכנסת חלק אחד שנקרא פרשה, ובמשך שנה שלמה גומרים את כל התורה. התורה מתחילה עם סיפור בריאת העולם. לאחר מכן, בהמשך, אנחנו קוראים על אברהם אבינו, היהודי הראשון, ואחר כך על צאצאיו של אברהם שיורדים למצרים, שם הם נהפכים לעבדים למשך מאות שנים. לבסוף, על ידי ניסים ונפלאות, 10 מכות, קריעת ים סוף, הם יוצאים ממצרים בהנהגת משה המנהיג. הם יוצאים למדבר, ובמקום להיכנס ישר לארץ ישראל, הם נמצאים שם 40 שנה. בשבוע שלנו, בשבת הזאת, 2 לאוגוסט, אנחנו מתחילים את הספר החמישי והאחרון של התורה. זה בעצם, הספר הוא בעצם הנאום האחרון של משה המנהיג, והוא מספר להם על כל מה שהם עברו במשך 40 שנה, והוא מכין אותם לכניסה לארץ ישראל. שבת שלום.